היום בשעה 1:45 לערך התקבל אירוע ירי ברחוב ארלוזרוב בחיפה. כוחות משטרה שהגיעו מיידית למקום, זיהו במקום גופת אישה בגיל 40 לערך, מאוחר יותר נקבע מותה על ידי מד"א. כרגע מי שקיבל את החקירה זה מרחב כרמל, היחידה לפשעים, וכרגע אנחנו בשלבי חקירה עדיין. האירוע הוא פלילי ולא לאומני. תודה.